וזהו, ואז התחילה מלחמת הגנרלים. המלחמה נגמרה שמלחמה של כולם נגד כולם. הייתה ועדת אגרנט, שהדיחה את גורודיש, הוא היה השם בכל. גורודיש היה, כזכור, גורודיש היה זמן קצר מאוד, אלוף פיקוד הדרום, הוא לא הכיר את השטח, לא הכיר את מערך הכוחות, לא היה מצביא גדול, הוא היה כנראה גנרל מאוד טוב, זוהי בעיה שבצהל לא מוכר, בצבא הגרמני למשל, עושים הבדל ברור בין שני סוגי קצינים. עד כדי כך שהפס לאורך המכנסיים האדום, היו שני גוונים של אדום שונים. היו קציני פיקוד והיו קציני מטה. וזה היה בנוי על ההנחה ששני התפקידים מחייבים תכונות שונות. היו גנרלים שידעו לפקד על גייסות ולהסתער קדימה ולכבוש, והיו גנרלים שישבו במשרד ותכננו תוכניות וידעו לנהל את המלחמה של הזזת גייסות וכל הכרוך בזה. ארגון העורף. אצלנו כמובן זה לא מוכר. אומרים במומחים צבאיים, אומרים ש לא צבאיים, גם באזרחות יש החוק של פיטר, החוק הפיטרי שנקרא על שם איזה פרופסור אנגלי בסינגפור שהמציא את זה וכתב על זה ספר, שכל אדם מגיע לשלב שהוא לא מוכשר. למה? זה תהליך לגמרי טבעי. אדם מצליח, מעלים אותו בדרגה, מצליח, מעלים אותו. בסוף הוא מגיע לזה דרגה שהוא לא מוכשר, אבל הוא בדרך הטבע הוא מגיע לה, וכך הוא גומר את הקריירה שלו בתפקיד שהוא לא מוכשר. בצבא זה תופעה ברורה לגמרי, אתה יכול להיות מפקד גייסות מצוין, מפקד שדה נהדר, ואתה מגיע לאיזשהו שלב שאתה כבר דרושות תכונות שאין לך. זה קרה לגורודיש. גורודיש היה מפקד קרבי כנראה מאוד טוב. מלחמת ששת הימים הוא ממש הצטיין, הגיע ראשון לתעלן נדמה לי. ואלוף פיקוד הדרום זה כבר היה מעבר לתפקיד אסטרטגי. הוא כבר לא היה. עכשיו הוא הגיע לתפקיד הזה במקומו של אריק שרון. שהיה אלוף פיקוד הדרום. וזמן קצר לפני המלחמה, כמה שבועות או חודשים, החליף את אריק בגורודיש. גורודיש היה לו שם נהדר, הוא האיש הגיע לתעלה במלחמה הקודמת. הגיע לתעלה. ולכן הוא הגיע שלב אחד יותר גבוה, והיה לגמרי לא מתאים להיות מפקד החזית במלחמה הזאת. אז היו ראייה, מלא טענות, הוועדה הדיחה אותו בוש פנים מהתפקיד ומהצבא, ממש שמו עליו את כל האשמה.